טוב, שלום. אנחנו רוצים בסרטון זה להציג לכם את הסדנה שבה בנינו מערכת לניתוח וקידום מכירות עבור לקוח שהוא עסק לציוד טיולים ומחנאות. הרקע למוצר שלנו מגיע בעצם מהעסק קטן שהוא הלקוח שלנו, חנות קטנה בשם דרך ארץ, היא מתמחה במכירת ציוד טיולים ומחנאות, והם בעצם פנו אלינו עם צורך ליצור מערכת לניתוח מכירות, מכיוון שכיום הם חווים קשיים בלבצע את הניתוחים בעצמם, הניתוחים גם ברמה ממש בסיסית, וגם לקדם את המכירות של העסק על ידי שימוש בנתונים שמתקבלים מהמכירות. בעצם באמצעות המערכת שיצרנו להם, הם יוכלו לעשות ניתוחים מורכבים, למקד את הפעילות שלהם, דבר שיוביל בסוף לחיסכון בכסף, כי הם יוכלו בעצם לדעת איזה מוצרים להזמין, באיזה כמויות, ובאיזה מוצרים להתמקד בזכות הניתוחים. ככה הם יקבלו החלטות אסטרטגיות, ובעצם כל זה מתוך המטרה העילית של העסק, להפוך לרשת חנויות לציוד טיולים ומחנאות. עכשיו נדבר על הארכיטקטורה של המערכת. אז ברמת ה-user device החלטנו להעלות את זה ל-Web, שאפשר להשתמש בזה בכל ממשק כמו ספארי וכרום. כתבנו את זה ב-React, והפלטפורמה כאילו נגישה לכל המשתמשים, גם בטלפון. מבחינת Backend אנחנו עובדים עם מכונה וירטואלית של לינוקס, כתבנו את הלוגיקה בפלאסק, בפייתון, שם אפשר לראות את כל הלוגיקה מבחינת הניתוחי מכירות, ניהול מועדון לקוחות, חיזוי כמויות והפקת דוחות. הגישה לדאטה היא באמצעות MySQL, שגם הוא נמצא בשרת של הלינוקס, שם נמצאות כל הטבלאות שלנו שבעצם משמשות בשביל כל החישובים, והבקאנד מדבר גם עם שני API'ים, אחד עם מייל, שהוא שולח מיילים כאשר יש אינפוט של משתמש, ו-OpenAI, גם כאשר יש אינפוט, אז מתממשק למערכת של OpenAI. פה אפשר לראות את האתר שלנו, זה הדף כניסה. כאן רושמים את הכתובת אימייל, פה את הסיסמה, אפשר להציג את הסיסמה במידת הצורך. פה זה התפריט הראשי, פה אפשר לבחור ניתוח מכירות, ניהול מועדון לקוחות או חיזוי כמויות מלאי. עכשיו נדבר על הניתוחי מכירות. פה בעצם יש לנו את הניתוח פרטו. פרטו בעצם היה בקשה של הלקוח שלנו להבין בטווח זמן נתון מהם המוצרים, אחוז המוצרים שמשפיע על אחוז מסוים של ההכנסות, לרוב זה יהיה לפי עיקרון 80-20. אז פה ניתן לבחור תאריך רצוי בשביל להפיק את השאילתה הזאת. אנחנו נבחר או מתוך כלל המכירות או לפי כמות. בואו נלך לפי כלל המכירות, שזה בעצם סכום המוצרים, שווי הכסף, ולפי 80%. וכעת אנחנו יכולים לראות את המוצרים שבעצם הובילו ל-80% מההכנסות. פה אנחנו יכולים כמובן להוריד את הדוח הזה. אוקיי, בוא נסתכל עכשיו על הפונקציות העיקריות שבעצם בעזרתם אנחנו עושים את החישוב של הפרטו. אז קודם כל יש לנו את ה-Fetch Sales Data, שזה בעצם הפונקציה שמביאה לנו את נתוני המכירות מהדאטאבייס, לפי התקופת זמן שהכנסנו, כמו שניתן לראות, היא בעצם בודקת את ה-Production Date שהוזן לה. לאחר שקיבלנו את המוצרים הרלוונטיים בתקופת זמן, אנחנו עוברים לפונקציה של הפרטו אנליז, שבעצם היא מקבלת את האחוז, את ה-80-20, את הקריטריון, אם זה ה-total sales או לפי הכמות מכירות, ובעצם כאן היא מבצעת את החישוב, את הניתוח של הפרטו על הנתונים, היא ממיינת את הנתונים לפי הקריטריון שניתן לה, מחשבת את האחוז המצטבר של הקריטריון, ובוחרת את הנתונים שהאחוז המצטבר שלהם נמוך או שווה לאחוז של הפרטו. ככה ניתן בעצם לנתח את המכירות, ולהציג את המוצרים המבוקשים, שככה נוכל להבין אילו מוצרים באמת השפיעו על המכירות לפי השאילתה שהוכנסה.
אוקיי, אז פה יש לנו בעצם ניתוח מסוג אחר, ניתוח לפי וריאציה. זה היה בקשה של הלקוח, לדעת עבור המוצרים שלו, המוצרים שמגיעים במידות וצבעים שונים, אז לדעת איזה וריאציה הכי נמכרת, כמה מכרו ממנה, וזה נתונים שהוא צריך בשביל לדעת במה להתמקד בהזמנות מלאי שלו. אז בואו נבחר מוצר, למשל חולצה טרמית גברים, הזנו פה תאריכים, ועכשיו אנחנו יכולים לראות בטווח תאריכים האלה מה הווריאציה שהכי נמכרת עבור המוצר. לפי התוצאה שיצא לנו אנחנו יכולים לראות שצבע שחור ומידה לארג' זו הווריאציה הכי נמכרת, נמכרו 4 חולצות בטווח התאריכים האלה, בסך מחיר של 642 שקלים. מבחינת הקוד אנחנו נתמקד בעיקר בפונקציה של Variation Analysis. הפונקציה בעצם מפעילה את Fetch Sales Data שמביאה לנו את המוצרים המבוקשים לפי הפרמטרים שאנחנו הכנסנו, לפי נתוני המחירות למוצר הנבחר, ולאחר מכן היא יוצרת עמודות של Size, Color ו-Base Product ומקבצת אותם, מה שבעצם מוביל אותנו לסכום הכמויות והמחירות. היא מחזירה בעצם את התוצאה של הווריאציה הכי נמכרת לפי המחירות. עכשיו ניגע בתהליך ניהול מועדון הלקוחות. בעצם יש לנו פה כמה דברים שאנחנו יכולים לעשות. דבר ראשון, ניגע ברישום לקוח חדש לדף המועדון, כאשר מגיע לקוח חדש לעסק בעצם, ורוצה להירשם למועדון הלקוחות, המנהלים או העובדים נכנסים לדף הזה, פה הם יכולים להכניס ממש את הפרטים של הלקוחות, שם משפחה, אפשר לשים שם פרטי, כתובת אימייל, מספר טלפון, שבעצם בדרך זו נוכל לתקשר איתם, תאריך לידה, מדינה, רחוב, יש לנו ממש רשימה של מדינות פה, וברגע שאנחנו עושים שמור, הנתונים של הלקוחות נכנסים לדאטאבייס. כמו כן, ניתן גם ליצור סקר חדש, ממש אפשר לבנות סקר לפי ראות המשתמש, לפי כל הנתונים שהוא רוצה, ניתן להוסיף תשובות כמו שרוצים, ניתן להוסיף שאלות, ממש למלא לפי ראות עיניו של המשתמש. לאחר שהוא מסיים, הוא לוחץ סיים ושלח, ובעצם מה שזה עושה זה שומר את הנתונים אל מסד הנתונים, ושולח דרך אימייל לינק לכל מועדון הלקוחות. בעצם כשהם מילאו את המייל שלהם בטופס רישום למועדון הלקוחות, הם בעצם שמורים אצלנו במסד הנתונים, וזה מאפשר לנו להתקשר איתם. כמו שניתן לראות בקוד, אנחנו משתמשים בפרוטוקול SMTP, ממש הכנסנו פה את הפרטים של המייל של העסק, את הסיסמה, וזה שולח להם מייל, סקר חדש במערכת, על מנת שיענו לנו על הסקר ויתנו לנו ביקורת, על מנת שהעסק ימשיך וישתפר. כמו כן, ניתן להיכנס לדף תוצאות הסקרים. אחרי שאנחנו יוצרים סקרים בעצם, כל הסקרים שמורים לנו במסד הנתונים. יש לנו בעצם את כל הכותרות של הסקרים עם תאריך היצירה מצד ימין, לפי תאריך היום. ברגע שנכנסים לפה, בעצם ניתן לראות כמה הגיבו לנו לכל שאלה. וזהו. עכשיו נחזור חזרה לתפריט הראשי. עכשיו ניכנס לניהול יומן אירועים. פה למעשה אנחנו יכולים לקבל הצעות לאירועים ומבצעים שאנחנו יכולים להוסיף ליומן אירועים של העסק. אנחנו בוחרים את התאריך, אנחנו רושמים למשל מבצע, ועכשיו בעצם מתבצעת קריאה ב-API ל-OpenAI, והוא בעצם מציע לנו אירועים. פה אפשר לראות ש-OpenAI לקח כל מיני ימים ומועדים, כמו למשל יום הארסל, ואני יכולה לראות את המלל שהוא הציע לי מצד ימין. פה למשל הוא הציע לעשות מבצעים והנחות על ארסלים ביום הארסל, אני בוחרת את האירוע הזה ומוסיפה אותו ללוח שנה שלי, ואפשר לראות שזה יתווסף. מבחינת הקוד, אנחנו יכולים לראות איך זה עובד. בעצם יש לנו כאן את המפתח שיצרנו ל-OpenAI,
ולאחר מכן אנחנו בעצם שמנו קישורים לדפים שבהם כתובים כל מיני מועדים מיוחדים בכל חודש, מהם ה-OpenAI לוקח את המידע הזה. למטה אנחנו יכולים לראות בנוסף את הפרומפט שבו אנחנו מבצעים את הקריאה ל-OpenAI, נותנים לו את הסוג איבנט, נותנים לו את החודש, נותנים לו את ה-URLים שמהם הוא יכול לשייך איזה URL שלח לאיזה חודש, ומבקשים ממנו ליצור לנו איזשהו איבנט מיוחד שגם קשור למלל שהכנסנו, שזה יכול להיות או אירוע או מבצע, וזה בעצם מה שבעל העסק חיפש, הוא חיפש לקבל הצעות למבצעים מיוחדים, דבר שחוסך גם זמן וגם מראה המון יצירתיות. עכשיו נמשיך לחלק של החיזוי כמויות מלאי. אז כאן בעצם שמים מוצר קטלוגי, מספר קטלוגי של מוצר, ואז הוא מנבא את כמות הפריטים שיש להזמין בחודש הבא, על סמך נתוני עבר של אותו מוצר. אפשר לראות גם שלמוצר הזה אין וריאציות מסוימות. עכשיו מבחינת קוד, השתמשנו ב-Random Forest Regressor מבחינת המודל בשביל לאמן את זה. בחרנו עמודות קטגוריאליות ונומריות שאפשר לראות כאן, שהן משתמשות בעצם על מנת לחשב את ה-quantity הטוב ביותר עם כל השקלול של כל העמודות האלה, וזה מייצא את כל הקורדינטות שצריך, ואז יש מודל שהוא בעצם משקף את כל הניתוח הזה בחזרה לפרונט-אנד. אלה הטכנולוגיות שהשתמשנו בפרויקט, כפי שראיתם בסרטון של הקוד. תכף עכשיו נעבור לדבר על ה-DB. כאן אפשר לראות את הדאטאבייס שלנו. קודם כל התחברנו למכונה הווירטואלית שלנו, הלינוקס, שהבית ספר המכללה כאילו נתן לנו. זה כל הטבלאות, הן נמצאות ב-DB שקראנו לו מיכל DB. למשל יש פה את הטבלה שניתן לראות שיש בה 3,000 רשומות, זו הטבלה העיקרית שלנו, של הנתונים של הסיילס. כנ"ל גם בנוגע הטבלאות האחרות שהן מתמקדות בעניין של הפורום והסקר משתמשים. כמו שניתן לראות, גם יש לנו עוד טבלאות, survey, question, answer, response ו-customer club. עכשיו, customer club הוא בעצם הנתונים של כל הלקוחות, וכל שאר הטבלאות, survey, question, answer ו-response, הם בעצם קשורים לתהליך יצירת הסקר. ברגע שיוצרים את הסקר, נכנסים כל הנתונים לכלל הטבלאות, הרספונס זה בעצם הנתונים של הלקוחות, ועל ידי כך אפשר לייצר תובנות ולשפר את העסק. וזהו, תודה רבה על ההקשבה והצפייה. אנחנו היינו אביב, דנה ומיכל.